בעזרת השם נראה כמה נקודות מהפרשיות השבוע, מה שהיה בשבת האחרונה, פרשת תזריע מצורה, וכמה שנספיק גם מהשבת הקרובה אחרי מות. הפרשה, כידוע, פרשת תזריע ומצורע, שתי הפרשיות, בעיקרן מדברות על העניין של המצורע. היום המצורע זה מציאות שאנחנו לא מכירים. היום זה לא קיים, מאז שחרב בית המקדש השני, אז אין לנו פרש... פרשת מצורע, אבל צריך לדעת שלא הרווחנו בזה, אלא הפסדנו בזה. כי למעשה כשהיה מציאות של מצורע, זה היה רווח גדול מאוד. מדוע זה היה רווח גדול? כשאדם היה נפל, נכשל, בכמה סוגים של עבירות, שבעיקר, בעיקר זה היה גאווה ולשון הרע. כך אומרים חז"ל, כי בעיקר הבעיה של המצורע זה היה במציאות של אדם שנכשל בגאווה ובלשון הרע. ואז הקדוש ברוך הוא מיד הראה לו את זה, הראה לו שנכשלת, וזה היה נגע הצרת. אז מה היום? אז אנחנו יכולים להגיד היום אין צרת, אז למה אין צרת היום? או בגלל שאנחנו בכלל לא מדברים לשון הרע, ברוך השם אין כזה מציאות בכלל של לשון הרע היום, לכן אין נגע צרת, או שיש כל כך הרבה לשון הרע שאין לנו זכות בכלל שיהיה את הסימן הזה. ולצערנו הרב כנראה שהאמת זה הסיבה השנייה לא הסיבה, לא הסיבה הראשונה שלא לא מראים לא לנו את זה אבל על כל פנים אנחנו צריכים מאוד להתעורר מאוד להתעורר על הנקודה הזאת של לשון הרע ובפרט עכשיו זה ימי ספירת העומר חז"ל אומרים שחורבן בית המקדש השני היה בעוון של שנאת חינם מה זה שנאת חינם? שנאת חינם זה שיורים אחד בשני, דוקרים אחד את השני בסכינים, זה ודאי שנאת חינם, אבל זה לא, לא על זה, ברוך השם, בדרך כלל אנחנו לא נמצאים במצב הזה, אלא כל דיבור, לא, לא שאסור לדבר על השני, כל הקפדה, כעס על השני, זה כבר, זה כבר רעבון של שנאת חינם, ואם נתבונן בזה, זה דבר נורא, על זה היה חורבן בית המקדש, ואת זה, זה צריך לתקן, כדי שנזכה לבניין בית המקדש. לכן, דבר ראשון בעניין של הלכות לשון הרע, צריך לדעת. אין לנו רשות לדבר דברים שליליים אחד על השני. התורה לא מרשה לנו. נכון, לפעמים יש לנו חשק ויש לנו כזה יצר הרע, בואו בוא, בוא נעשה איזה שיחה על פלוני, אבל צריך לדעת כלל גדול. מותר לנו אך ורק שיש תועלת הכרחית בדבר. זאת אומרת, אנחנו יודעים שפלוני, אדם לא ישר, כל מי שיעשה איתו עסק הולך להפסיד. עכשיו בא מישהו ושואל אותנו, תגיד, פלוני, אני הולך לעשות איתו עסק, כדאי לי או לא? פה זה, פה זה לא שזה מותר לך לדבר לשון הרע, אתה חייב לדבר. אתה חייב להגיד את האמת עליו. אתה, אתה, מציל, אתה מציל את הבן אדם שבא לשאול אותך מהפסד כספי. זה ודאי שצריך, זה נקרא תועלת, תועלת חשובה. אבל מעבר לזה, אם אתה לא רואה סיבה ממש לעזור למישהו, אסור לנו לדבר אחד על השני. זה אחד הדברים הגדולים ביותר של התורה, זה שבחזל אומרים, מי יכול לעמוד בזה? כמה עבודה צריך בזה? יש כזה יצרה, הרבה פעמים אנחנו, לצערנו הרב, הרבה פעמים אנחנו אפילו לא שמים לב לדבר הזה. אתה יודע, מדברים, אתה יודע, הוא... כן, הוא, הוא בסך הכל הוא בן אדם בסדר, אבל חבל שהוא קמצן כזה, או בעל גאווה. הוא בסך הכל הוא בסדר, הוא לא אדם שלילי. אם הוא היה מתקן את הגאווה, הוא גם היה יכול להיות צדיק גדול. מישהו ביקש מאיתנו להיות שופטים ודיינים, הלוואי שנזכה לתקן כן את עצמנו. אז זה, זה היסוד הראשון. אז העוון הה, של צרעת, העניין של הצרעת, זה היה זה בא על תיקון, היה מראה לבן אדם, היה מראה לבן אדם, תראה, בן אדם, אתה נכשלת בגאווה ובלשון הרע, כי בדרך כלל זה גם הולך ביחד, מי מדבר על לשון הרע? זה בעל גאווה, בדרך כלל זה אבא אהתליה. אבל יש גם יסודות עמוקים בעניין של הצרעת והיסודות העמוקים והרוחניים של העניין של הצרעת הם נכונים בכל דור ודור בכל אדם ואדם ונתבונן עכשיו קצת בעניין העומק של עניין העניין של הצרעת כי נכון שאין היום את נגע הצרעת אבל יש את התיקון של הצרעת כן יש בכל דור ודור בכל אדם ואדם יש את התיקון של הצרעת שהתורה מציינת צרעת או מצורה. אנחנו יודעים יש תרגום, יש כמה וכמה תרגומים לתורה, התרגום שתמיד צמוד לחומה זה תרגום אונקולוס, אבל יש עוד בחומשים הגדולים יותר יש עוד שני תרגומים, תרגום יונתן בן עוזיאל ותרגום הירושלמי, בסך הכל יש לנו שלושה תרגומים שאנחנו מאוד נוהגים להסתכל בתרגומים, כשהתרגום מתייחס למילה צרת או מצורע מאוד מעניין מה הוא כותב, התרגום כותב סגירו סגירו בארמית הכוונה סגור אז התרגום קורא לצרת סגירו שזה משהו פה סגור שואל הזוהר הקדוש למה מדוע התרגום מתרגם את המילה צרת, בלשון של סגירו שמשהו סגור זו שאלה ששואל הזוהר הקדוש בפרשת תזריע אומר הזוהר הקדוש סגירו מה הכוונה סגירו? סגירו נהירו אלה נסגר האור העליון למה קרה לאדם העניין של הצרת, כי נסגר ממנו האור העליון, ולכן, לכן הוא הגיע לצרת. אומר, שואל רבנו אריה הקדוש, איזה אור נסגר ממנו? יש הרבה אורות, ברוחניות יש הרבה אורות. רבנו אריה הקדוש שואל, איזה אור נסגר מהאדם שעל זה קרא לו המציאות של צרת? אומר, מסביר קצת יותר בהרחבה, רבנו אריה הקדוש, אומר, בכלליות, מהי עבודתנו בעולם? מה, כשאנחנו מסתכלים, על העבודה שלנו, מה העבודה שלנו בעולם הזה? למה הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם לעשות פה איזושהי שליחות ואיזושהי עבודה? מה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה כל פעם לגדול. באיזה בחינה לגדול? בגיל 18-20 הגוף כבר לא גדל. עד הגיל הזה בין 16 ל-20 עוד הגוף גדל. בגיל הזה הגוף מספיק, מספיק, מפסיק לגדול. מה הלאה? אומר, אומר הבן אריה הקדוש שזה יסוד למעשה של כל התורה. של כל בריאת העולם, מכאן ואילך אתה צריך לגדול ברוחניות. מה זה נקרא לגדול ברוחניות? לקבל יותר ויותר דעת. ומה היא הדעת האמיתית? וידעת היום והשיבות על לבבך כי השם הוא האלוקים. ללמוד את ההשגחה הפרטית, ללמוד את האמונה, ללמוד את המלכות של הקדוש ברוך הוא, שזה כל התכלית בעצם של קבלת התורה. כל מה שקיבלנו תורה ואנחנו מקיימים מצוות זה ללמוד להכיר. העולם עצמו מצד עצמו הוא כולו הסתרה. כל היום אנחנו רק עוברים, כל פעם, האדם עובר מצבי הסתרה חדשים. אנחנו רואים, ברוך השם, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה וראשית. מה זה מעשה וראשית? עוד הסתרה ועוד הסתרה. ברוך השם, כל יום הקדוש ברוך הוא נותן לנו הסתרות חדשות. כל זה, זה כדי שניכנס לתוך ההסתרה. בתור שאנחנו נכנסים הרבה פעמים אנחנו נכשלים, נופלים, אבל זה חלק מהדרך. זה לא, זה לא יכול להיות שזה יהיה, יהיה אחרת. העיקר זה, כל פעם ללמוד איך אנחנו זוכים להכיר את הקדוש ברוך הוא להבין את רצונו של הקדוש ברוך הוא בהבנה חדשה זה למעשה כל התכלית של, של, של שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה בעניין הזה יש למעשה זה מתחלק לשני חלקים שתי נקודות עיקריות דבר אחד זה כפשוטו וידעת היום והשיבהת לבבך כי השם האלוקים הר, הר, הרבה פעמים גם אדם שברוך השם הוא מאמין הוא ירא שמיים עם כל זה עוד, להכיר את הקדוש ברוך הוא זה עוד אין סוף מדרגות אז תמיד צריך להתחדש בדבר הזה זה נקודה אחת והנקודה השנייה זה נקרא תיקון המידות כי אי אפשר באמת להכיר את הקדוש ברוך הוא בלי שאנחנו עובדים על תיקון המידות שלנו זה הא בא טליא זה הולך ביחד כדי שאדם יקבל דעת אמיתית אדם חייב לתקן את המידות שלו וזה שיש לנו מידות לא מתוקנות אז כמו שפעם הזכרנו שלפני הרבה מאוד שנים שמעתי אחד מהצדיקים של הדור שלנו האדמו"ר מפוריסוב לפני יותר מ-20 שנה הוא אמר לי שהאדם לא צריך ליפול בדעתו כשיראה שיש לו הרבה מידות לא טובות ויש לו כל מיני טהרות מיותרות של העולם הזה למה הוא לא צריך ליפול בדעתו? כי זה המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו זה המתנה הטובה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כי אם הוא לא נותן לנו את זה לא היה לנו על מה לעבוד אז לא היינו בני אדם היינו מלאכים מלאכים אין להם בעיה עם המידות ברוך השם אין להם ניסיונות עם המידות אין להם גאווה, אין להם כעס, אין להם קנאה. למי יש את זה? לנו יש את זה. אבל אדרבה, זה המעלה של עם ישראל שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את העבודה הזאת. אז לכן העבודה שלנו בכלליות זה להכיר את הקדוש ברוך הוא, זה דבר אחד. דבר שני זה לתקן את המידות. וזה שני דברים שהולכים כל הזמן ביחד. ככל שאדם זוכה יותר לתקן את המידות, הוא גם זוכה להכיר את הקדוש ברוך הוא יותר. כך מסביר רבנו אריה קדוש. כדי שאנחנו נוכל לעשות את העבודה הזאת הקדוש ברוך הוא משפיע לנו שפע אנחנו למשל אדם יכול לראות לפעמים זוכים לקום קצת מוקדם בבוקר קמים מתפללים בנץ אפשר גם אחרי הנץ אבל פתאום נפתח לנו משהו קיבלנו אור האור הזה זה אור רוחני זה האור זה השפע שהקדוש ברוך הוא משפיע אלינו אנחנו יודעים את זה בכלליות אנחנו מרגישים מדי פעם בפעם שהקדוש ברוך הוא נתן לנו איזה הרגשה טובה נתן לנו איזה מתנה אבל אומר רבנו אריה הקדוש כל העניין של הקבלה שזה נקרא פנימיות התורה זה להסביר לנו כל מיני חוקים וכללים באור הזה להסביר לנו איך שנבין קצת יותר לעומק איך הדברים נעשים ומסביר רבנו אריה הקדוש שיש שתי בחינות כלליות בהתחלה אנחנו נגיד את השמות אחר כך גם קצת נסביר את זה אומר רבנו אריה הקדוש שיש שתי בחינות כלליות בחינות פרטיות יש הרבה מאוד אבל יש שתי בחינות כלליות בקבלת האור, או בהשפעת האור אלינו. אז מסביר רבנו אריה הקדוש שיש שתי בחינות כלליות בהשפעת האור לאדם. ובקבלה ובחסידות זה נקרא מוכין. מוכין הכוונה אור, מוכין דעימה ומוכין דאבה. זה שתי בחינות כלליות בשפע שאנחנו מקבלים. אומר, מסביר אומר רבנו אריה הקדוש, שמה שכתוב בזוהר הקדוש שהמצורע קיבל את העניין של הצהרת הזוהר אומר סגירו נעירו הילה נסגר ממנו האור העליון שואל רבנו אריה הקדוש איזה אור נסגר ממנו אומר רבנו אריה הקדוש נסגר ממנו אור מוכין דאבה יש לו אור מוכין דאבה אבל אור מוכין דאבה הוא לא מקבל ולכן יש לו את נגע הצרת זאת אומרת שאמרנו קודם זה גאווה זה לשון הרע אז הנסגר ממנו זה, זה גרם למשהו אז רבנו אריה מפרט את זה נכנס יותר לעומק הדבר ומסביר לנו מה מה הסיבה הרוחנית הפנימית שנגרם לאדם נסגר ממנו אור מוכין דאבה. שנסגר ממנו אור מוכין הוא אומר מוכין דאבה נשאר אצל האדם, מוכין דאבה נסגר מהאדם. אז זה כך מסביר רבנו אריה הקדוש. אבל כשאנחנו רואים את המושגים האלה מוכין דאבה, מוכין דאבה, בעצם אנחנו לא מבינים שום דבר. מה זה אומר? מה ההבדל בין זה לבין זה? למה זה נקרא כך ולמה זה נקרא כך? אז הרבה מהצדיקים אחרי תקופת רבנו הרי הקדוש הם כל אחד לפי דרכו העיר והסביר לנו קצת יותר הלכה למעשה שנבין על מה בעצם הדברים מדוברים כי אם נשאיר את זה כמושגים לא מובנים לנו דברים שלא, שלא מובנים לנו אז עדיין העיקר חסר כי אנחנו לא נבין באמת על מה מדובר אבל שמענו את המושגים האלה יש מוחין דהימה יש מוחין דהבה, אבל מה זה אומר הלכה למעשה אז הצדיקים מאוד העריכו להסביר את המהלך הזה יש ספר שנקרא דרך מצוותיך שחיבר את זה הצמח צדק שהיה הנכד של בעל התניא אחד מגדולי האדמו"רים של חב"ד והצמח צדק בספר דרך מצוותיך הוא מסביר מה העניין של מוחין דהימה ומוחין דהבה ומה אדם צריך לתקן כדי לזכות לקבל את המוחין דהבה כי קודם אמרנו יכול להיות שהיום יש צרת מה זאת אומרת יש צרת אין נגע הצרת בפועל אין נגע הצרת אבל מה כן יכול להיות? שנסגר מאדם מוכין דאבה. אילו היינו בבית המקדש, אז היינו מגלים שיש פה נגע צרת. אבל, אבל עכשיו שאין לנו את הזכות הזאת, יכול להיות שנסגר מאדם המוחין דאבה, ואילו היה בבית המקדש היה לו נגע צרת, היום אין את זה, אבל באמת כן, יש לו בבחינה פנימית, רוחנית, באמת יש לו צרת. כי נסגר ממנו האור הזה שנקרא מוכין דאבה. אז כדי לתקן את זה, כדי לתקן את הבחינה הזאת, אנחנו צריכים להבין מה זה נקרא מוכין דהימה, מה זה מוכין דבה. מסביר הצמח צדק שלפעמים יש מצבים, יש זמנים שהקדוש ברוך הוא נותן לנו מבחינת מתנה ולב האדם מתעורר בהתלהבות לקדוש ברוך הוא. יש לנו פתאום שבועיים, חודש, לפעמים רק שעתיים, תלוי לפי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, פתאום הלב מתעורר בהתלהבות מאוד גדולה לקדוש ברוך הוא, ברגע שהלב מתעורר באותה, באותם רגעים לא אכפת לנו שום דבר, כל מה, כל מה שאנחנו רוצים, מה אנחנו רק רוצים לעשות, אך ורק להתקרב לקדוש ברוך הוא. אדם יקבל מוחין דהבה, הוא יקום מוקדם בבוקר, הוא יתפלל, הוא ירוץ ללמוד תורה, הוא ירוץ לעשות מצוות, הוא כל כולו עכשיו רק באור הזה, רק רוצה עכשיו להתקרב לקדוש ברוך הוא. אומר רבנו אריה הקדוש, ודאי שמוחין דהימה זה דבר גבוה מאוד, אבל כמו שבעולמנו הגשמי, שאם אמא בלי אבא זה חסרון גדול מאוד, אז צריך גם מוכין דאבה גם ברוחניות. אומר הצמח צדק, מה זה מוכין דאבה? הוא אומר דבר נפלא, הוא אומר מוכין דאבה זה שגם כשאדם נמצא בהסתרת פנים, נמצא בצמצום, נמצא באיזה קושי, הוא גם כן יכול ויש לו את הדעת להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, מוכין דאבה זה יותר גבוה ממוכין דימא. ושימו לב מתי אנחנו מקבלים ומתקנים בחינה של מוכין דאבה בזמן ההסתרה, בזמן הצמצום, בזמן הקושי, שם אנחנו יכולים לתקן את הבחינה של מוכין דאבא. מה, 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 מה העבודה שלנו? שיש מוכין דהימה, אף אחד לא שואל מה העבודה. למה? הלב של האדם כבר מריץ אותו. הוא פתאום קם בארבע בבוקר, רץ למקווה, קורא תהילים, רץ לנץ, או, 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 הוא לא מעשרת הראשונים, הוא פתח את הבית כנסת, זה כל, כל כולו אש, לא, אש להבה לקדוש ברוך הוא. מה זה? ברוך השם, קיבלת מוכין דהימה. מחכה, אתה צריך לעשות אה, זה, אימא לא יכולה להיות בלי אבא, אתה צריך גם אבא. מתי אני יכול לקבל את אבא? עוד יומיים, שלושה, שבוע, שבועיים, ייקחו לך את הכל. ייקחו לך את כל האור הזה. ואז תיפול להסתרה ולצמצום מאוד גדול. שמה אתה יכול להמשיך מוכין דאבא. איך ממשיכים מוכין דאבא? עכשיו אני בחושך. איך אני, איך, איך אני ממשיך בתוך החשיכה הזאת מבחינה של מוכין דאבא? אומר הצמח צדק, תסכים עם הקדוש ברוך הוא. תסכים שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותך, הוא הביא אותך למצב הזה, וכל מה שהוא עושה, הכל לטובה. אל, אל תבעט בו, אל תבעט בו, הכוונה, אל תמרוד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. מה, מה קורה? יש, לכולנו יש ניסיון. לכל אחד, במקום שלו, במדרגה שלו, יש תמיד את הניסיון הזה להתנגד. זה למרוד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. המה, ומה, מה, ומה הקלקול שיוצא מזה? מה אנחנו צריכים לתקן בזה? בשעה... אומר הצמח צדק, בשעה שנפלת להסתרת פנים, עכשיו זה הזמן להמשיך את הבא, להמשיך את המוכין של הבא. זה מוכין יותר גדולים ממוכין דימה, שימו לב, זה החושך יותר גבוה מאור, יש כזו סוגיה בקבלה, בחסידות, מה יותר גבוה, אור חושך. לפי המהלך הזה, אנחנו ממשיכים את המוכין דה דווקא בזמן החשיכה, דווקא בזמן ההסתרה, אבל איך אנחנו ממשיכים את זה? אנחנו ממשיכים את זה על ידי שאנחנו... מסכימים ומקבלים בתוכנו את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מה עכשיו אני לא מבין כלום, אני לא יודע בכלל איפה צד ימין, אני לא יודע איפה צד שמאל. כן, הקדוש ברוך הוא רוצה שלא תבין איפה צד ימין ואיפה צד שמאל. יש כזה דבר אצל הקדוש ברוך הוא. למה יש, כזה, למה יש כזה דבר? פה לומדים כלל ויסוד מאוד גדול. כתוב בתורה, בסיפור בריאת העולם, כתוב ויהי ערב ויהי בוקר. הקדוש ברוך הוא ברא חושך, לילה, הוא ברא אור ויום. כל סיפור בריאת העולם זה לא רק סיפור על הבריאה הכללית אלא זה, זה סיפור גם של כל נשמה ונשמה כל מילה בפרשת בראשית מספרת מה שכל יהודי צריך לעבור כל ימי חייו אז אנחנו צריכים לעבור את הלילה אנחנו צריכים לעבור את החושך ואנחנו צריכים גם לעבור בעזרת השם גם את האור והיום אבל אומר הצמח צדק זה חידוש מאוד גדול הוא אומר באמת אם אתה זוכה לעבור את הזמן של החושך את הזמן של הלילה וחלק מהעבודה בזמן הזה, זה מה שהיום הרבה הרבה קשה, זה, זה אולי אחד הקשיים הגדולים ביותר, הרמח"ל כותב שזה יהיה אחד הניסיונות הכי גדולים לפני הגאולה, מה זה? סבלנות. אדם אומר כן, אוקיי, הצמצום זה מהקדוש ברוך הוא, אבל כמה זמן? נו, כבר אני כבר חודש בהסתרה. כן, הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה חושך חודש בהסתרה, חלק מהקבלה, חלק מהקבלה זה גם להסכים על אריכות הזמן של הגלות. אנחנו 1948 וחצי שנים אחרי חורבן הבית בעזרת השם, לא, זה לא יהיה אלף כי זה יהיה, יהיה קודם לכן בעזרת השם עד, עד תש, תשעה באב הזה כבר אנחנו נקריב קורבנות בבית המקדש יש שם חגיגה גדולה אנחנו נרקוד והתהפכו הימים האלה כמו שכתוב לשמחה ולששון אבל אנחנו רואים אריכות הגלות זה בכלליות של עם ישראל אנחנו רואים כל כך הרבה שנים הגלות כך גם נלמד לעניין הפרטי שלנו, לעניין הפרטי שלנו שצריך לעבור כל כך הרבה זמן וצריך סבלנות, צריך סבלנות על, ה, על הנקודה הזאת של, של האריכות הגלות הפרטית של האדם. מה, מה זה הסבלנות? אני לא מתחיל לריב עם הקדוש ברוך הוא. מישהו אמר לי השבוע, אמרתי לו את זה, הרגשתי שהוא קצת רב עם הקדוש ברוך הוא. אמרתי לו תפסיק לריב עם הקדוש ברוך הוא. אמר לי אני רב עם הקדוש ברוך הוא? מה פתאום? אמרתי לו אם אתה כועס אם אתה עצוב, אם אתה עצבני, על מי אתה עצבני וכועס? הוא אומר לי, תשמע, יש לי מספיק אנשים על מי לכעוס. אתה רוצה, אני אתן לך עכשיו רשימה מפורטת. אמרתי לו, אתה יודע, הרב דסטר כותב בספר מכתב מאליהו, אומר, כל אדם שכועס בפנימיות של הנשמה שלו, הוא כועס על הקדוש ברוך הוא. אדם בא, כועס על האישה. לא, בסדר, מה, מה, שמה? אחד, זה התות בן שלוש, טיפס לה על הצוואר. אחד לקח איזה שהוא, זה שבר איזה כוס על הקיר, והבת משכה לה בשמלה, וזה בכלל בחיימא רוצה איזה בקבוק. עכשיו, אם אתה בא הביתה, ברור השם, עשית את מה שאתה יכול. היית אולי בכולל, אולי עשית, בדיוק באת משעה וחצי התבודדות, עם התגדלות המוחין, באת הביתה. היא לא מדברת אליך יפה. נו, <laughs> מה אתה רוצה שהיא תדבר אליך יפה? זקנה, מה זה, מטפסים עליה כבר כמה שעות בכל כיוון. אז אומר, אומר הרב דסלר, אם אתה כועס עליה, באמת באמת על מי אתה כועס? על הקדוש ברוך הוא אתה כועס. למה? למה אתה כועס על הקדוש ברוך הוא? מה נתת לאישה כזאת? זה, זה, הזכרנו את זה לפני כמה שבועות. ארבע שעות אחרי שהאדם הראשון נברא, הוא כבר אמר לקדוש ברוך הוא, מה נתת לאישה כזאת? מה אכלת? הוא אומר, אני אכלתי? האישה שנתת עימדי. כבר בעיה של שום בית ראשונה בעולם. שימו לב, עוד לא עבר חצי יום, לא עברו שש שעות, כבר, כבר היה מריבה. ודרך אגב, הזכרנו את זה לפני כמה חודשים. זה לא סתם הייתה מ היה שם מכות, אתם יודעים שהיה מכות שם? <laughs> לא, <laughs> לא יודעים שהיה מכות, תראו בעל הטורים, אומר בעל הטורים, הקדוש ברוך הוא שאל את האדם הראשון, אחת מעץ אדת אשר ציוויתיך לא לאכול מנה? מה הוא אמר לו? שימו לב, קודם כל אני לא אשם, אתה תמיד יהודי, קודם כל אני לא אשם, האישה שנתת ממדי נתנה לי מהעץ והאוכל, שואל בעל הטורים, בעל הטורים שואל שם שאלה פשוטה, אומר רגע, אני לא מבין, האישה נתנה לו לאכול מהעץ? היא לא נתנה לו לאכול מהעץ, ממה היא נתנה לו לאכול? מפרי העץ. היא לא, מה, היא הביאה הביא שם איזה גזע מעץ הדעת ונתנה לו לאכול? לא, כתוב שהיא נתנה לו פרי. שואל בעל התורים, למה האדם הראשון אומר, האישה שנתת עם הדין נתנה לי מן העץ באוכל? אומר בעל התורים, היא לקחה חתיכת עץ מעץ הדעת, נתנה לו מכות ואמר לו, עכשיו אתה אוכל. <laughs> ככה אומר בעל התורים. <laughs> כי בסך הכל הם היו שלוש או ארבע שעות נבראו. <laughs> רק לפני ארבע שעות הם נבראו, כבר בעיות של שלום בית. אבל שימו לב, על באמת על מי הטענה של האדם הראשון? על מי הוא טוען בעצם? בפנימיות, בעומק של הדבר, על מי הוא טוען? מה אומר לקדוש ברוך הוא? האשרה אשר נתת עימדי. מה נתת לי כזאת? תשמע, לא היית יכול לברוא משהו אחר? <laughs> אתה הכל יכול, אני יודע, אתה הכל יכול, אני בגן עדן, אני רואה מסוף העולם עד קצהו. היית בורא, משהו יותר נוח. <laughs> זה, זה מכאן, אומר הרב דסלר, שבאמת כל טענה שיש לנו צריך לדעת בשורש זה על הקדוש ברוך הוא. לכן העבודה שלנו זה ללמוד, זה לימוד, זה כל החיים שלנו ללמוד את זה. זה, זה התנא הגדול רבי עקיבא, כל ימי חייו למד את הנקודה הזאת. זה היה העבודה שלו כל ימי חייו. כל מאן דאביד רחמנא לטו אביד. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה. זה איפה זה מתגלה הדבר הזה בתוכנו, שאנחנו יכולים לקבל ברגיעה. בשמחה, בשלוות הנפש את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. בוודאי שכולנו לא נמצאים בתכלית, אבל צריך, אנחנו לומדים את הכללים. ברגע שאנחנו נפלנו לסערת רגשות, נפלנו לכעס, נפלנו להקפדה, בבחינה הזאת אנחנו לא מקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה דקות, זה בתוך הנפש שלנו. בבחינה הזאת אנחנו לא מקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מה היה רבי עקיבא? מה הייתה עבודתו כל ימי חייו? שהוא קיבל את זה מרבו, רבו זה היה נחום איש גמזו, כתוב בגמרא, 22 שנה למד רבי עקיבא אצל נחום איש גמזו רבי עקיבא היה גדול החכמים מה עשרים ושתיים שנה למד אצל נחום איש גמזו למה נקרא נחום איש גמזו? נחום איש גמזו לטובה כל הזמן היה אומר גם זו לטובה רבי עקיבא למד את זה מה הוא אומר רבי עקיבא? כל מאן דא אביד רחמנא לטב אביד כל מה שהשם עושה הכל לטובה זה הם היו שני הצדיקים שסללו את הדרך הזה בעומק נשמות ישראל ללמוד לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. יש שאלה לגבי נחום איש גם זו, יש שאלה. נחום איש גם זו, היה נוהג כל הזמן להגיד גם זו לטובה. כמו שהגמרא מספרת. בסדר, אוקיי, הבנו. לכאורה, מה היה צריך להיות כתוב עליו? נחום שהיה אומר גם זו לטובה. מה, למה כתוב איש גם זו לטובה? היה צריך להיות כתוב נחום שהיה איש שהיה אומר גם לטובה. בפרקי אבות איך כתוב? הוא היה אומר. את הלשון העבודה של כל צדיק וצדיק הוא היה אומר אותה אז אנחנו רואים בפרקי אבות כתוב הוא היה אומר כך וכך כל אחד לפי בחינתו אבל הננחום לא כתוב הוא היה אומר אלא איש גם זו לטובה מה הכוונה כל האישיות שלו כל הנשמה שלו כבר הוא קנה בכזה קניין את הבחינה הזאת שכבר לא שייך להגיד הוא היה אומר גם זו לטובה אלא כל האישיות שלו זה האיש גם זו לטובה שמעתי לפני כמה שנים בשם הרב ברלנד שליטה שאמר שהיה ניצוץ של משיח בן דוד בנחום איש גמזו. כן, משיח בן דוד יגלה את זה בכלליות. אז בדיוק כששמעתי את זה, זה היה באמצע הלילה, נסענו לחברון. איך שמישהו אמר לי את זה, חמש דקות אחרי זה נגמר הדלק, נתקענו שם קרוב לשעה בדרך. באיזה, שמה, באיזה פרדס שם בדרך לחברון. טוב, מה עושים עד שיביאו דלק? זה, ברוך השם, יש פה פרדסים, הולכים להתבודד. הלכתי להתבודד. אמרתי לקדוש ברוך הוא, איפה אפשר לראות רמז שנחום הוא היה קשור כי הרב אמר היה לו ניצוץ של משיח בן דוד אמרתי איפה יש פה רמז נחום המילים איש גם זו לטובה הגימטריה שלהם עם המילים משיח בן דוד זה רמז זה ככה התגלה בהתבודדות בשדה אז העבודה שלנו העבודה שלנו זה הבחינה הזאתי. עכשיו אם אדם עובד את זה והתקדם ברוך השם מתחיל לקבל, ישמע בזיון לא וישתוק, מתחיל לעבוד על הנקודה הזאת, ובשמיים רואים שברוך השם הוא באמת, באמת עושה את העבודה. אז מה, איך, איך מתייחסים לזה בשמיים? גלה לכם סוד. עשית עבודה טובה, קיבלת ציון טוב, קיבלת תעודה טובה, אתה עולה לכיתה הבאה. בשבוע הבא תקבל הסתרות יותר גדולות, שתוכל גם אותן לבטל. וככה זה הולך ממדרגה למדרגה. התנאים ידעו את כל המהלך הזה, וכמו שאמרנו, רבי עקיבא, מה רבי עקיבא רצה לרדת להסתרה הכי גדולה ושמה להגיד לקדוש ברוך הוא אתה רק טוב בניסיון הכי גדול מה זה הניסיון הכי גדול? יש הרבה ניסיונות אבל מה זה אחד הניסיונות הגדולים ביותר? רבי עקיבא ביקש את המיטה הזאת, זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו הוא ראה, משה רבנו ראה את רבי עקיבא את פטירתו את אריגתו במסריקות של ברזל מה הוא אמר לו? מה אמר משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא זאת תורה וזה סחרה? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? שתוק ככה עלה במחשבה תחילה. מה זה התשובה הזאת? כולם שואלים מה זה התשובה שענה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו? מה הכוונה שתוק ככה עלה במחשבה תחילה? אומר הרמה מפנו, שתוק? למה תשתוק? כך עלה המחשבה בת... <coughs> של רבי עקיבא בעצמו לפניי תחילה. לפני שהוא עבר את המיטה הזאת עלתה המחשבה שלו אליי. איזה מחשבה? כל ימי חייו אמר לקדוש ברוך הוא אני רוצה למות במסרקות של ברזל. למה אתה רוצה את זה? למה אתה, למה אתה רוצה למות? אז שאלו אותה, שסרקו את גופו במסרקות של ברזל, והוא היה אומר קריאת שמע. אמר שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שאלו אותו תלמידיו, רבנו, גם עכשיו, מה אמר להם? כל ימי חיי אמרתי, מי ייתן פסוק זה לידי וקיימנו. מה זה הכוונה? פסוק זה לידי וקיימנו, וכי רבי עקיבא עד הרגע הזה, עד היום הזה, לא אמר קריאת שמע, כל ימי חייו הוא אמר קריאת שמע, רבי עקיבא. ברור שהוא אמר את זה. אלא רבי עקיבא גילה, כך אומר רמא מפנו, שזה ממ� אחד הפירוטים הכי אמיתיים בזה, הרמב"ם פנו אומר שרבי עקיבא אמר להם כל ימי חייה אמרתי לקדוש ברוך הוא מי ייתן ויסרקו את גופי במסריגות של ברזל אזכה להגיד שמע ישראל השם אלוקינו כן השם אחד. אני רוצה להגיד כל מה שאתה עושה הכל לטובה בהסתרה הכי גדולה במקום הכי, הכי גדול. אומר רבנו אריה הקדוש שהגודל העבודה שהיה לרבי עקיבא במיטה הזאתי בפטירה הזאתי הוא אומר הוא הציל את כל עם ישראל עד ביאת משיח צדקנו מייסורים ומאסונות נוראים במיטה הזאת. את כל עם ישראל הוא. הוא תיקן את השכינה במקום מאוד מאוד גבוה. זה, השכינה זה נקרא ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הוא אומר דבר נורא מאוד. אומר רבנו אריה הקדוש אין לשער מה היינו צריכים לעבור אם רבי עקיבא לא היה מקבל את זה על עצמו. בפשטות אנחנו אמרנו פעם בלשון לא שזה כך כתוב אבל בפשטות לפי מה שרבינו אריה כותב שם את הדבר הזה כל מאה שנה היינו צריכים לעבור שואה לפי רבינו הרי. אין לשער איזה הריגות ואסונות ואיסורים, היינו צריכים לעבור. הוא, רבי עקיבא, פתר את זה מאיתנו. ככה אומר, מסיבה שהוא תיקן במקום מאוד גבוה את כל סדר ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ההנהגה של הקדוש ברוך הוא נקראת סוד השכינה. הש... מי נקרא, על ש... מי נקרא על ש... השכינה על שם מי היא נקראת? על שם האימהות הקדושות. אנחנו אומרים בלילה, או על כל פנים כתוב בסידורים להגיד בלילה, תיקון לאה, תיקון רחל. אז רחל ולאה נקראות השכינה. נקראות השכינה אבל באמת ליעקב אבינו היו עוד שתי נשים מי הם היו עוד שתי נשים? בילה וזלפה היו, היו לו ארבע נשים בילה, זלפה, רחל ולאה ראשי תיבות של ארבע אמהות ברזל זה אומר רבנו אריה הקדוש זה הסוד של מסרקות של ברזל הוא אמר לקדוש ברוך הוא תביא לי את כל האיסורים של השכינה אני רוצה לחסוך את זה ואני רוצה לקדש את שמך בתוך האיסורים, הנורא, הא, האיסורים הנוראים האלה אז זה זה נקרא לקבל מוחין דאבה אומר הצמח צדק שאדם זוכה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות של ההסתרת פנים אז הוא מקבל מוחין דאבה אז בזמני ההתלהבות שהקדוש ברוך הוא מעיר לנו אז אנחנו עוסקים במוחין דאבה בזמן הצמצום וההסתרה אז אנחנו עוסקים במוחין דאבה וזה מעיר לזה המוחין דאבה מעירים למוחין דאבה המוחין דאבה מעירים למוחין דאבה וזה השלמות של האדם אבל, אבל ברוחניות מה זה הפגם של סגירו נהירו הילה שנסגר האור העליון בעבודה שלנו, מה זה, מה גורם לאור העליון של אבא לא להעיר לנו? אימה כולם רוצים לקבל. למה? אימה זה התלהבות הלב, זה, זה אהבת השם, פתאום אדם מרגיש שמחה, חיות, כולם רוצים לקבל, את המוחין דהימה כולם רוצים לקבל. לכן גם ילדים קטנים רוצים לאימא שלהם, הרבה יותר מאשר של לאבא שלהם. הם רוצים לקבל מוחין דהימה. זה, כשאדם הוא קטן הוא רוצה את המוחין דהימה. כשאנחנו בקטנות הדעת אנחנו רוצים למוחין דהימה. אבל, בד בבד, צריך לדעת יסוד מאוד גדול, שהקדוש ברוך הוא מעביר אותנו, אנחנו לא מבקשים הסתרה, ברוך השם כבר יש כל כך הרבה ממילא אנחנו לא מבקשים את זה, אבל כשזה מגיע צריך לדעת האמונה בזמנים האלה, במצבים האלה, זה מאיר בתוך האדם את המוחין דאבא ואז הוא לומד להכיר את הקדוש ברוך הוא בהכרה חדשה לגמרי, זה מה שאומר רבנו ארי שכל מה שבאנו ללמוד להכיר את הקדוש ברוך הוא וידעת היום אז העיקר השלמות של להכיר את הקדוש ברוך הוא שאנחנו גם עוסקים במוחן דהימה וגם עוסקים דהבה אבל ברגע שאדם בועט בועט הכוונה מתנגד לא יכול לקבל את האיסורים לא רוצה בא בטענות לקדוש ברוך הוא אנחנו גם לא מדברים על מצבים קיצוניים מאוד שהאדם, שהאדם אנוס בהם אלא אנחנו מדברים על סדר העבודה מה שאנחנו יכולים לעסוק ולעבוד לקבל את זה ואז אנחנו מאירים את דעבה, אבל אם אדם רוצה רק לעבוד את הקדוש ברוך הוא במוחין דהימה, בזה האדם טועה. זה הטעות. מאיפה מקבלים, מאיפה מקבלים את הדרך ולהבין את החשיבות של העבודה הזאת של בחינת הבא? אומר, זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, היסוד הוא, היסוד הוא זה ההתקשרות עם הצדיק. מדוע? כי הצדיק, משה רבנו והצדיקים, בחינת משה רבנו, הם בחינת יסוד הבא, הם הבא. כל הצדיקים הם בחינת הבא. כשאנחנו מתקשרים איתם, שואלים אותם, לומדים את העצות שלהם, על ידי זה אנחנו מקבלים את המוחין דאבה. זה מה שכותב הצמח צדק. בזה נקשר את זה לפרשה של השבוע הקרוב, של השבת הקרובה. והיה אחרי מות שני בני אהרון, שני הבנים של אהרון, נדב ואביהו. למה הם מתו נדב ואביהו? כמדומני שהזכרנו את זה קצת. נדב ואביהו זה היה ביום הקמת המשכן, ביום השמיני. היה קדושה נוראית מאוד ירדה לעולם ביום הזה. המדרש אומר, שקול, אצל הקדוש ברוך הוא שקול יום הקמת המשכן כיום בריאת העולם. אומר, אומר, אומר מדרש רבה, לא הייתה שמחה לקדוש ברוך הוא מבריאת העולם עד היום הזה שבו הוקם המשכן. זה היה יום גדול מאוד. זה היום שבו תוקן לנצח נצחים השראת השכינה של הקדוש ברוך הוא בעם ישראל. בעצם בהקמת המשכן הקדוש ברוך הוא אמר זה מעין, זה כריתת ברית, זה הסיום, זה החותמת של כל קבלת התורה. הקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, אני לא עוזב אתכם לעולם, אבל לפעמים אנחנו מרגישים שהוא עוזב אותנו, אז צריך לדעת, זה לא גט. זה, אתם יודעים, לפעמים בעל ואישה ערבים, לא מדברים עכשיו יומיים, לא מדברים אחד את השני. טוב, זה לא גט. עוד יומיים הם ידברו, אין שום בעיה, תראה, עוד יומיים שלושה הכל יחזור בחזרה, הכל יהיה בסדר. צריך לדעת, הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, אין גט. מה כן יש? יש לפעמים בעיות של שלום בית. אז לא מסתדרים איתו, אז בסדר, אז עכשיו אנחנו יומיים, הוא לא מסתכל עלינו, אנחנו לא מסתכלים עליו, אנחנו התבלבלנו איזה יומיים, שלושה, שבוע, אבל אין, אין גט. הקדוש ברוך הוא בה, בהקמת המשכן, הקדוש ברוך הוא קבע, אני אתכם לא עוזב לעולם. אולי אני אריב איתכם, אולי אני אכעס עליכם, אולי אני אתן לכם קצת מכות, קורה גם כן, בכל בית יהודי סביר, אם אדם וחבר אהבו מכות, אז, אז קורה, זה, זה אתם יודעים, אז את, מישהו בא וסיפר לי, אמרתי, תשמע, אני לא יודע, אשתי ככה וככה, אז היא באה לי כל מיני סיפורים, אמרתי לו, מה? בסדר, מה? הוא אומר, אתה יודע, לפעמים אפילו היא מנסה להרביץ לי. אמרתי לו, בסדר, נו, אז מה? מה קרה אם היא רוצה להרביץ לך? אמרתי לי, מה זה, איפה שמענו כזה דבר? בבית יהודי? אמרתי לו, תראה, אם לא היה כתוב את זה במפורש, אז לא היה אסור היה לי להגיד לך, זה היה הלכות לשון הרע. אבל זה כתוב במפורש, אז אני אגיד לך. אמר לי, מה כתוב? אמרתי לו, כתוב, שרה באה לאברהם אבינו, שרה זה שרה באה ואמרה אברהם אמינו, אתה יודע, השפחה הזאת שלי, מתחילה להרים עליי את הראש. אמרה לו, מה אני אעשה? גרש אותה. מה, זה לא נעים, תשמעי, יש לה בן, זה. אומר מדרש רבה, היא שמעה את זה, אתה יודעים מה היא עשתה? מה, אתה לא מבין מה אני מדברת איתך? שרתה אותו בפנים. ככה <laughs> כתוב במדרש, שרה, שרתה, שרה. קודש הקודשים של כל הנשים של כל הדורות, שרתה אותו בפנים. בסדר, <laughs> אז אמרתי לו, תשמע, אם שרה שרתה את אברהם, קבל באהבה, גם, גם אברהם קיבל באהבה. הוא הבין, לא מתווכחים איתה? אגר, לכי. <laughs> גירש אותה מיד מהבית, אז עזוב, לא מסתבך עם שרה. זה... אז אבל, לא היה פה גט. יש פה בעיה של שלום בית, אבל אין פה גט. זה הס, הפנימיות, הסוד של הקמת המשכן. הקדוש ברוך הוא אמר, אני לא נפרד מכם לעד ולהנדס לכם נצרכים. באותו יום, היה כתוב שהיה גילוי שכינה שעם ישראל לא זכה מעולם. אפילו במתן תורה לא היה כזה גילוי שכינה, כמו שהיה ביום הקמת המשכן. היו... שתי צדיקים, היו קדושי עליון, נדב ואביהו, זה הבנים הגדולים, הבכורים של, של אהרון, מה הם ראו? כתוב, וה, וה, והקריבו אש זרה לפני השם, ומתו, בזה שהם באו לעשות, להקריב אש זרה, הם מתו. חז"ל, כידוע, רש"י מביא את זה, שואל, שואלים את השאלה, למה הבאתם אש זרה? מה הסיבה שהבאתם אש זרה? יש כמה תירוצים, כמה פירושים בחז"ל, למה נדב ואביהו הביאו אש זרה? דבר, דבר אחד, למה זה נקרא אש זרה? דבר אחד, אומרים חז"ל, היו שטויי יין. ש... מה, דבר אחד, מה, שיכורים? מה הם שטו שם? וודקה? מה, מה זה? מה קרה להם? זה, חז"ל אומרים שטויי יין, היו שטויי יין. דבר שני, אומרים חז"ל, לא נשאו נשים. ולכן הם... דבר שלישי, אף אחד לא ציווה עליכם להביא אש זרה, אלא הבאתם את זה בהחלטתכם. דבר, זה הסיבה השלישית. סיבה הרביעית, אומרים חז"ל, לא הלכתם לשאול את משה, משה המנהיג, אהרון זה הכהן הגדול, לכו תשאלו את משה ואהרון אם להביא את האש הזאת או לא. מה זה היה האש הזאת? הם כיוונו להקריב קטורת בקודש הקודשים. ועל זה שהם לא שאלו את אהרון, שלא נשאו נשים, ששתו יין, והביאו את זה על דעת עצמם, כל זה היה הסיבות שהם מתו על הדבר הזה. לכאורה, כשאנחנו מסתכלים על הדבר, על הסיבות האלה של חז"ל, הרי משה רבנו אומר לאהרון שהקדוש ברוך הוא כבר אמר לו מראש ביום הקמת המשכן בקרובה יקדש הצדיקים הכי גדולים ימותו ביום הקמת המשכן יש סיבות זה, זה קידוש השם גדול מאוד שיעשה על זה אם אנחנו מדברים על צדיקים כאלה גדולים אז מה אנחנו מדברים? מה זה צדיקים כאלה גדולים שותים יין? לא, לא שואלים את משה רבנו מה, מה לעשות? מחליטים מעצמם להביא אש זרה? <אז> לא נושאים נשים? אומר <אז> רבנו אריה הקדוש וכל המהלך הזה זה רק דבר אחד. כל הסיבות שאמרו חז"ל זה סימנים, אבל עומק עניין נדב ואביהו זה עניין אחר לגמרי. הם היו צדיקים נוראים מאוד, נדב ואביהו. הם היו צדיקים נוראים מאוד. אתה יודע מאיפה הם נמצאים ומה השתלשל מי נדב ואביהו. הוא אומר הם היו צדיקים נוראים מאוד. אבל אומר רבנו אריה הקדוש, בכמה מקומות, בשאר הגלגולים, בשאר הפסוקים, בכמה ספרים הוא כותב את זה. אבל שורש לשמת נדב ואביהו, מאיפה הוא היה? אומר רבנו הר הקדוש שורש נשמתם היה ממוחין דאמה שהאדם הוא ממוחין דאמה מה זה אומר בעולם הזה איך זה מתגלה הוא כולו בהתלהבות הוא כולו באש הוא כולו בה, בהתלהבות אימה, זה נקרא אם הבנים שמחה זה, זה השמחה וההתלהבות של הלב והיין סוד היין זה גם נמשך מאמה הם לא כפשוטו שתו יין הם היו שטויי יין מהאורות של אימה. זה הזעזע כאילו שתיהן ואז הם ראו דברים רוחניים עליונים מאוד. מה הם ראו? שהיום הזה זה יום שמסוגל לתיקון כל העולמות. זה מסוגל להביא את כל העולם לתיקון. ומה חסר? עבודה אחת חסרה. ואם תהיה העבודה הזאת, הם רואים, בראייה אמיתית ונכונה, אפשר להביא תיקון לעולם. מה זה העבודה הזאת? זה סוד הקטורת. אם הכוונות של הכתרת הקטורת יכניסו את זה לקודש הקודשים, כמו שהכהן הגדול עושה ביום הכיפורים, עם ה, עם, והם ידעו את הכוונות האלה, אם הם יביאו קטורת לקודש הקודשים, על ידי זה, על ידי זה הם יכולים להביא את העולם לתיקונו. זו הייתה הכוונה של נדב אבי, להביא את כל העולם לתיקונו. אומר רבנו הרי הקדוש, אבל את מי הייתם צריכים לשאול? את משה רבנו. למה את משה? את משה ואהרון. למה הייתם צריכים לשאול את משה ואהרון? אומר רבנו הרי הקדוש, משה ואהרון שורש נשמתם ממוחין דאבה. אתם ממוחין דהימה. מוחין דהימה זה התלהבות. אם אתם לא מתבטלים לצדיק שהוא בבחינת מוחין דאבה, אין לכם את הגבול ואת המידה הנכונה של סבלנות לא להביא את העולם לתיקון. לא היה לכם את הסבלנות הזאתי. אתם הייתם כל, כל רצונכם וכל כוונתכם זה היה לשם שמיים בוודאי. זה לגאול את העולם מהיצר הרע להביא את כל נשמות ישראל לתיקון הכל כיוונתם באמת לשם שמיים. אבל עם כל זה צריך מה צריך? יישוב הדעת. אתה כולך אש אתה כולך מתלהב אז למה אם אמרנו שהם מוחין דהימה, מה זה קשור שהם לא נשאו נשים? אומר רבנו הר הקדוש, מי שנושא אישה יקבל כבר מוחין דה היא כבר תדאג שהוא יקבל את המוחין דה זה לא, אין בזה שום ספק בדבר הזה. היא תביא אותו כאלה צמצומים שהוא כבר יקבל את המוחין את דה הבא. זה, זה חייב להיות הדבר הזה. אבל אם, אם היו שואלים את משה ואהרון, משה ואהרון היו מלמדים אותם, היו מלמדים אותם את הדרך הנכונה לעשות את כל העבודה הזאת. בזה שהם לא שאלו את משה ואהרון, בזה הם הפרידו בין מוחין דהימה למוחין דהבה, מה זה ההפרדה הזאת? אנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא בהתלהבות הלב, אבל אנחנו לא עובדים את הקדוש ברוך הוא בסבלנות. שוב פעם, כמובן לפי מעלתם ומדרגתם, זה לא לפי הבחינה שאנחנו מבינים, לפי מעלתם ומדרגתם, שהייתה מאוד גבוהה, היה חסר להם נקודה של סבלנות. אתם רוצים להביא את כל היום לתיקון, תחכו קצת בסבלנות. אבל הרי באמת הם כל כוונתם הייתה לשם שמיים הם היו גדוש, צדיקים מאוד גדולים הם קיבלו לשם שמיים מה הם רצו לעשות מה, מה הפעולה שהם רצו לעשות הם רצו לעשות קטורת בקודש הקודשים ויש סוד בקטורת זה נקרא להעלות את כל הנשמות והניצוצות שנפלו מחטא אדם הראשון להביא את הכל הקדושה ולהביא את הגאולה לעולם אומר רבנו אריה הקדוש, כוונתם הייתה מאוד מאוד לשם שמיים לכן, כשאדם מתכוון לשם שמיים בזה שהבאת את הקטורת טעית אבל הכוונה שלך לא הולכת לאיבוד. איפה זה בא לידי ביטוי? אומר רבנו אריה הקדוש, שבשעה שפנחס בא להרוג את זמרי בן סלו, היה לו ניסיון גדול מאוד. הוא שם היה, ב... זה לא היה פשוט, נגיע לפרשת פנחס, נלמד את זה קצת. היה שם מציאות מאוד לא פשוטה. הוא היה צריך סיוע לעשות את המעשה הזה. אומר רבנו אריה הקדוש, מה היה הסיוע? הקדוש ברוך הוא שלח את נשמת נדב ואביהו, את נשמותיהם של נדב ואביהו, התעברו בפנחס. ובכוח נדב ואביהו פנחס הרג את זמרי בן סלו. הכל נמשך מהכוח של נדב ואביהו ומי זה פנחס? אליהו הנביא מי יבשר לנו את הגאולה? אליהו הנביא נדב ואביהו שעכשיו הם נשמת אליהו הנביא הם יבשרו לנו את הגאולה ובזה מתקיים לטובה כוונתם הטובה זה כלומר שיהודי מתכוון לטובה אפילו שהוא עושה טעות אבל יש לו כוונה לטובה לא, זה לא ילך לאיבוד על הטעות שעשית תצטרך לתקן אבל על הכוונה הטובה תקבל, תקבל איזה שכר. לכן הדב ואביהו הם למעשה הם למעשה, אליהו הנביא בעצמו, ככה כתוב בשאר הגלגולים ובכמה מקומות כתוב היסוד הזה, והם, והם באמת באליהו הנביא הם יבואו ויבשרו לנו את הגאולה. העניין הזה של הסבלנות, העניין של האורך רוח, זה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא ולהמתין בסבלנות, אנחנו רואים שזו עבודה של צדיקים מאוד גדולים. כמובן, זה לא לפי הבחינה שלנו, אנחנו פה בעולם הזה ממתינים בסבלנות שנעבור עוד יום אחד בשלום, אבל ברוחניות יש להם עבודה יותר רוחנית. גם ראינו את כל העניין הזה, לא רוצה שבוע הבא בלי נדר קצת נרחיב בזה, אבל ראינו את זה גם אצל רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי נגזרה הגזרה, ברחו הוא ורבי אלעזר למערה. 12 שנה הם היו במערה, רבי שמעון ורבי אלעזר. איך הם, איך הם למדו תורה? הגמרא במסכת שבת, דף ל"ג מספרת, 12 שנה היו קבורים בחול מהצוואר שלהם, היה להם בור מיוחד עם חול מיוחד, כל בוקר היו נכנסים לבור, עד הערב היו לומדים בתוך הבור תורה. כל זה למה? כדי לשמור על הבגדים. הם היו מורידים את הבגדים, מתכסים בחול, ככה 12 שנה היו לומדים תורה. אחר כך הגוף שלהם, הגמרא אומרת, רבי פנחס בן יאיר היה חמו של רבי שמעון, בר יוחאי. יום אחד אחרי שהוא יצא מהמערה הוא ראה את הגוף שלו הוא, הוא התחיל לבכות רבי פנחס בן יאיר התחיל לבכות אז הדמעות שלו ירדו על, ה, על היד של רבי שמעון אז רבי שמעון התחיל לצעוק הוא התחיל לצעוק אמר לו רבי פנחס בן יאיר אוי לי שראיתיך בכך אומרת הגמרא מה היה האור שלהם כמו אדמה אפשר היה לגדל כבר צמחים על האור שלהם אומרת, אנחנו יכולים להבין מה זה 13 עשרה שנה כי הוא היה עוד שנה שלוש שנה ככה ללמוד תורה זה אי אפשר בכלל להבין את הדבר הזה אז 12 שנה הם למדו, אחרי 12 שנה בא אליהו הנביא ואמר להם, הקיסר מת, בטלה הגזירה, אתם יכולים לצאת. כשהם יצאו החוצה, כשרבי שמעון ורבי אלעזר יצאו החוצה, מה הם ראו? מה הם ראו? אנשים עובדים, חורשים, אבל רבי שמעון ורבי פנחס אחרי 12 שנה כבר לא היו בני אדם, ורבי אלעזר לא היו מבחינת בני אדם, הם היו כבר קודש הקודשים. מסתכלים אנשים, במקום לשבת וללמוד תורה, חורשים את השדות, עובדים, זה עושה נעליים, זה זה. אומרת הגמרא כל מקום שנתנו עיניהם בו שרפו אותו היה שם שריפות מה שהם עשו אז הקדוש ברוך הוא אמר מה אתם יצאתם מן המערה לשרוף את עולמי יצאה בת קול ואמרה להם חזרו למערה כלום לשרוף עולמי יצאתם תחזרו למערה חזרו לעוד שנה אחרי שנה אומרת הגמרא אחרי שנה יצאו אחרי 13 שנה כבר עברו 13 שנה יצאו אומרת הגמרא רבי שמעון בר יוחאי מרפא את העולם רבי אלעזר עדיין היה בבחינת גבורות זה... הוא שורף את העולם אבל רבי שמעון בר יוחאי כבר מרפא איפה ששורף רבי אלעזר רבי שמעון בר יוחאי מרפא את זה מה קרה לרבי שמעון בר יוחאי בשנה הזאת מה קרה למה ב לפני שנה שרפת את העולם למה עכשיו על למה עכשיו אתה יכול לרפות את העולם בשנה הזאת הוא עלה ממוחין דימא למוחין דיבא מה הוא השיג הוא השיג, ודאי שהוא היה קודש הקודשים גם אחרי 12 שנה. לפני שנכנסת הוא היה קודש הקודשים. כל שכן עכשיו שהוא קודש הקודשים. נעשה אדם נאמר בעבורך. אומר הבן איש חיים, מה זה נעשה אדם נאמר בעבורך? הגעת למדרגת אדם הראשון שלפני החטא ב-13 שנה הזה. זה, הוא תיקן את הכל רבי שמעון בר יוחאי. אז הגעת לכזאת מדרגה. אבל מה היה חסר לו אחרי 12 שנה שהוא השיג בשנה האחרונה? את הסבלנות הזאת. שוב, כמובן, לא לפי בחינתנו, לפי מדרגתו של רבי שמעון. לפי מדרגתו של רבי שמעון, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתשרוף את העולם. הקדוש ברוך הוא רוצה שתרפא את העולם. תבין את העולם. תבין שכן, אתה נכון, אנשים עדיין, כל אחד עסוק בדמיונות שלו, בטעויות שלו, בבלבולים שלו. תבין אותם. אתה יצאת, היית במערה לרפות את העולם ולא לשרוף את העולם. לא בהקפדות, לא בדינים, לא בהתלהבויות הלב, יתר על המידה. השנה האחרונה השיג רבי שמעון בר יוחאי את, את הסוד של הסבלנות. אבל רבי אלעזר עדיין לא, עדיין לא השיג את הסוד של הסבלנות. למה לא? מה הסיבה? ודאי בפשטות. הגיל של האדם בוודאי עוזר לאדם להשיג סבלנות. ברור שרבי אלעזר זה הבן, אז הוא צעיר. צעירים, אתם יודעים, צעירים זה אש, זה עדיין, הצעירים עדיין עוד לא קיבלו מוכין דאבא. הם מתחילים לקבל, מגיל 20 מתחילים לאט לאט לקבל מוכין דאבא, אבל זה לוקח שלב. זה בערך ארבעים חמישים שנה לקבל מוכינדה הבאה, זה לא פשוט. זה, אז, אז רבי אלעזר באופן טבעי, הוא צעיר, קשה לו יותר להגיע לזה. אז מתי, מתי רבי אלעזר הגיע לזה? הגמרא מספרת סיפור. יום אחד, ככה אומרת הגמרא, חזו ארוסבא דראית בפניה דמאלי דשבתא עם אגודת הדסים בידו. שתי אגודות הדסים בידו. אני אתרגם ש... את לשון הגמרא. חזו, חזו, ראו. ראו את ההוא סבא רץ עם שתי אגודות הדסים בידו. שאלו אותו, סבא, לאן אתה רץ? אמר להם, לשבת. אמרו לו, למה אתה צריך הדסים? אמר, אמר להם, לברך על הארח. אמרו לו, למה שתי אגודות אד... הדסים? אמר להם, אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור. אמר רבי שמעון בר יוחאי לרבי אלעזר, ראה כמה חביבים מצוות על ישראל. שמע את זה רבי אלעזר, כאומרת הגמרא, יתבה דעתי דרבי אלעזר. התיישבה דעתו של רבי אלעזר, הפסיק לשרוף את העולם. זהו, כאן הוא הפסיק לסוף את העולם רבי אלעזר. אמרנו, לפני כמה שנים דיברנו על הנקודה הזאת. יש פה כמה שאלות על הגמרא. גמרא, צריך לשאול שאלות, ככה לומדים גמרא, נכון? מדייקים בכל מילה. דבר ראשון, שימו לב, כתוב בלשון ההתחלה הזה, חזו ההוא סבא. המילה חזו זה לא מילה מקובלת בש"ס, בגמרא, אלא איפה אנחנו רואים אותה הרבה? בזוהר הקדוש. תא חזי, בוא תראה. בגמרא שחכם קורא לחברו ללמוד מה הוא אומר לו תשמע בוא תשמע בזוהר כתוב תחזי בוא תראה למה מדוע הגמרא מדברת תשמע והזוהר אומר תחזי אומרים המקובלים שיש מדרגה של השגה שנקראת שמיעה ויש השגה שנקראת ראייה הראייה יותר גבוהה מהשמיעה הזוהר שהוא פנימיות התורה הוא סודות התורה זה מדרגת הראייה אבל הגמרא זה עדיין מדרגת השמיעה איפה אנחנו רואים גם את ההבדל בין ראייה לשמיעה? איפה אנחנו מצאנו את זה עוד מקום, את הדבר הזה? מי הייתה האישה הראשונה שילדה ליעקב ל... אבינו בן? לאה, נכון? נולדו לה שישה בנים. איך נקרא הבן הראשון הבכור של לאה? ראובן. מה זה ראובן? ראו בן. ראובן ראו נקרא על סוד הראייה. איך נקרא הבן השני של לאה? שמעון. מה זה שמעון? שמעו. כתוב, המקובלים אומרים. שראובן הוא מסוד הראייה ושמעון הוא מסוד השמיעה אז ראובן יותר גבוה לכן הוא אמר לו ראשית כוחי <laughs> ו... הוא עשה איזה טעות אבל ראובן היה גבוה גבוה מאוד בגלל שהוא היה כל כך גבוה הוא טעה בטעות שלו אם נספיק נדבר קצת מה הייתה הטעות של ראובן אבל הוא היה מאוד גבוה ראובן אז, ה... אז הגמרא אומרת רומזת לנו חזוה הוא סבא קודם כל תדע לך יש פה עניין של פנימיות הסיפור הזה יש פה סוד המילה הזה חזו מלמד אותנו. אבל עוד שאלה, שהיא יותר דקדוק יש בה, חזו ההוא סבא. כשהגמרא אומרת את המילה ההוא סבא, מה הכוונה, מת, מה הגמרא מתכוונת? אם זה סתם אדם מבוגר, סתמי, ראו אדם מבוגר, באמת איך היה צריך להיות כתוב? חזו סבא שרץ בין השמשות של כניסת שבת. ברגע שהגמרא הוסיפה את המילה ההוא, מה זה אומר לנו? שמדובר פה באיזה סבא ידוע, בסבא הידוע, ההוא סבא, המילה ההוא מלמד, אומרת לנו שזה לא סתם אדם מבוגר שרץ, אלא יש איזה סבא ידוע שהוא רץ לפני כניסת שבת עם שתי אגודות הדעשים בידו. שואלים, הראשונים על הגמרא, שואלים מי זה הסבא הזה? הסבא הזה מופיע 27 מקומות בכל הש"ס, 27 פעמים כתוב על הסבא הזה, לכן הראשונים, התוספות ועוד ראשונים שואלים מי זה הסבא הזה? שכל פעם הוא חוזר בגמרא ומופיע. ובאמת בש"ס, בכל הש"ס שלנו הוא מופיע 27 פעמים, כמניין זך. 27 זה זך, כי הוא היה זך וטהור. אבל בזוהר הוא מופיע עוד הרבה פעמים בזוהר. בזוהר יותר מפורש, הסבא יותר מפורש בזוהר. מה הוא יותר מפורש? בזוהר כתוב שהסבא היה בא ומגלה לרבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו סודות התורה. לכן כשואלים התוספות, מי זה הסבא הזה? מי זה הסבא? אז אומרים התוספות שבהרבה מקומות אנחנו מפרשים שהסבא זה אליהו הנביא. אז זה פירוש אחד מי זה הסבא. אבל התוספות בעצמן מעירים מערה, שלפעמים אנחנו לא יכולים להגיד שזה אליהו הנביא. למה לא? כי לפעמים כתוב גם על אליהו הנביא וגם על הסבא באותו סיפור ביחד. שגם יש פה את אליהו הנביא יש פה גם את הסבא. אתה לא יכול להגיד אליה שהסבא זה אליהו הנביא. הם מדברים ביניהם אליהו מדבר עם עצמו לא. אלא יש פה את אליהו הנביא יש פה את הסבא. והסבא הזה מופיע גם בזוהר הקדוש בפרשת משפטים. לכן פרשת משפטים של הזוהר, שזה כל סודות, סודות נוראים מאוד, כל סודות הגלגול וכל מה שצריך לעבור על נשמות ישראל, בזוהר פרשת משפטים. הפרשה הזאת נקראת על שם הסבא. קוראים לפרשה זו סבא דה משפטים. למה סבא דה משפטים? מכיוון שמספר הזוהר שיום אחד רבי שמעון ותלמידיו ישבו ולמדו תורה, ופתאום בא להם סבא. הסבא שאל אותם שאלה. אז ענו לו תשובה, אמר להם סבא אני מאוכזב ממכם, זו תשובה של uh, תלמידי רבי שמעון בר יוחאי והתחיל להסביר להם ומפה התחיל להיכנס איתם לשאלות ושל גילויים נוראים מאוד של כל סודות הגלגולים ותיקוני הנשמות מבריאת העולם ועד הסוף שם הכל זה בסבא למשפטים. שואל הרמ"ק, רבי משה קורדוברו אחד מגדולי המקובלים היה לפני רבנו הרי, שואל מי זה הסבא הזה? הזוהר אומר סבא, אבל מי זה הסבא הזה? אז אומר הרמ"ק שהסבא הזה זה הייתה נשמה מאוד מאוד גבוהה מגן עדן שירדה בא לרבי שמעון בר יוחאי ולתלמידיו ולימדה אותם סודות התורה וזה נשמה שואלים את הרמ"ק מי זה הנשמה הזאת לא כתוב מאיפה אנחנו יכולים לדעת מי זה לא כתוב רק אנחנו יודעים אומר הרמ"ק נשמה מאוד גבוהה שבאה מגן עדן ללמד את, את רבי שמעון ואת, ואת תלמידיו סודות התורה אז אנחנו לא יודעים מי זה הסבא הזה אבל בספר חיי מוהר"ן יש לנו גילוי, רבנו אומר אני סבא דה סבין, הסבא הזה שבא ללמד את רבי שמעון בר יוחאי וחבריו זה אני הייתי שבאתי ללמד אותם, אנחנו יכולים להגיד, רבנו אמר אנחנו צריכים לקבל, זה... אנחנו יכולים להתווכח עם רבנו, רבנו לא סתם ככה סתם אומר, הוא בא הוא גילה לנו, הוא ראה שיש איזה צורך אנחנו לא יודעים למה לגלות לנו שהסבא הזה הסבא דה סבין שזה הסבא של הסבים גם, אני שמע שבא ללמד את כל סודות התורה זה הוא בעצמו היה, רבנו היה בעצמו לפי זה עכשיו נחזור לפרש את הגמרא חזו ההוא סבא את הסבא הידוע רץ לפני כניסת שבת אז את מי הם ראו לפי מה שרבנו מגלה לנו? את רבנו הם ראו את נשמת רבנו רצה מתי היא רצה? לפני כניסת שבת מה זה שבת? האלף השביעית זמן הגאולה לפני כניסת שבת רבנו רץ עם שתי אגודות הדסים ביד מה זה שתי אגודות הדסים? אומר, אומר הזוהר הקדוש שהדסים, הריח, הריח הטוב של ההדסים זה סוד נשמת המשיחין, יש שתי משיחין, משהי רבי יוסף ומשהי רבי דוד, לכן רבנו רץ עם שתי אגודות הדסים, להכניס ריחות טובים מנשמות המשיחין בעם ישראל. כשרבי אלעזר ראה את זה, התיישבה דעתו, ית ודעתי דרבי אלעזר. למה הוא התיישבה דעתו? הוא אמר כן, אנחנו התחלנו, כי רבי שמעון ורבי אלעזר כל מה שהם רצו ופעלו זה היה להביא את העולם לתיקונו. כמו שרבי שמעון אומר, בעי חיבור איפקון מגלותה, כל הגאולה תהיה בזכות מה שגיליתי. אז רבי אלעזר ורבי שמעון, מצד ההתלהבות, הרצון להביא את העולם לתיקון שלו, היה להם, לרבי אלעזר היה פה קצת יותר, יותר על המידה. שוב פעם, כמובן לפי בחינתו, זה לא מה שאנחנו מבינים, לפי בחינתו. אבל מה הוא ראה? מה זה בחזור ההוא סבא? מה הוא ראה, רבי אלעזר? רבי אלעזר ראה, נכון, אנחנו התחלנו. ואבא שלי, רבי שמעון, נקרא עיר וקדיש משמע ינכית מלאך קדוש שיורד מן השמיים אבל עכשיו צריך לחכות עד שיהיה בעולם נחל נובע מקור חוכמה מה זה היה ההבדל? רבי שמעון זה הראשון שהתחיל לגלות את כל סודות התורה שזה הגאולה תהיה על ידם אז רבי שמעון בר יוחאי הוא בבחינת גילוי גדול שיורד מן השמיים אבל מה יהיה עם הנשמות שנפלו לתאומות? לנוג בדתאום הרבה של הדור שלנו אז רבנו אמר רבי שמעון התחיל ועכשיו יש בעולם נחל נובע מקור חוכמה שימשיך מים חמי, חיים לתוך התאומות להעלות את כל הנשמות ובזה יהיה תיקון העולם. אשר ראה את זה רבי אלעזר התיישבה דעתו של רבי אלעזר. אז הוא הבין נכון אנחנו פעלנו את מה שפעלנו עשינו מה שעשינו אבל צריך את הסבלנות. הסבלנות זה לחכות איך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. כך גם אצלנו באופן פרטי. בפרטיות שלנו בפרטיות שלנו אנחנו תמיד צריכים את היישוב הדעת הזה אנחנו עושים את כל מה שאנחנו יכולים, אנחנו מתפללים וכולנו רוצים גאולה כללית, כולנו רוצים גאולה פרטית, רוצים שיהיה ישועה, ולי... כולנו ברוך השם מתגעגעים לקדוש ברוך הוא, רוצים את אורו של הקדוש ברוך הוא. זה אמת, וככה זה צריך להיות, זה בחינת אימה. מבחינת הבא, אנחנו מקבלים את העניין של הסבלנות, זה לחכות בסבלנות. אמרנו קודם, שראובן, הוא היה מבחינת העסות של הראייה, שמעון היה מבחינת הסוד של השמיעה, מכיוון שהם כל כך גבוהים היו, זה שני הבנים הראשונים של יעקב אבינו, בגלל שהם היו כל כך גבוהים אצל שתיהם היה בירור בנקודה הזאת, ראובן טעה, הוא איבד את הבכורה, הוא איבד את הבכורה הכוונה בבחינה מסוימת, הוא איבד את הבכורה, למה הוא איבד את הבכורה? מה הסיבה שראובן איבד את הבכורה? בשעה שיעקב אבינו חזר לארץ, כבר עם, עם כל הבנים, בבית לחם, יעקב אבינו הלך מאזור שכם זה לכיוון חברון זאת אומרת שיעקב אבינו הלך מצפון הארץ לדרום בדרך הוא היה בבית לחם שם קרה המקרה רחל ילדה את בנימין ונפטרה והוא קבר אותה ב... בבית לחם כתוב בתורה ופרשת וישלח כתוב שאחרי שהוא קבר אחרי שהיה כל הסיפור עם רחל והולדת בנימין כתוב בלשון הזאת ויהיה תועלו ישראל עד מגדל עדר הם המשיכו להתקדם, מגדל עדר, איפה זה מגדל עדר? אנחנו לא יודעים את המקום המדויק, אבל איפשהו זה נמצא קצת דרומית לבית לחם. אז הוא הגיע עד לשם. כשהגיע לשם כתוב דבר נורא, וישכב ראובן את בלעה אשת יעקב. כל, כולם מפרשים אומרים שבוודאי שראובן לא עשה כזה מעשה לשכב את בלעה, זה ודאי שזה לא, לא זה הפירוש. התורה אמרה את זה בלשון כזאת להגיד את החריפות של הטעות של ראובן אבל על השאלות מה הוא עשה מה עשה ראובן? יעקב אבינו המיטה הקבועה שלו הייתה אצל רחל עכשיו כשרחל נפטרה לקח יעקב אבינו והעביר את המיטה שלו בקביעות לאוהל של שפחת רחל מי זה? בלהה אז הוא שם את זה באוהל של שפחת ראובן שהוא הבן הבכור של לאה מה הוא ראה את זה? אומר, אומר המדרש קינה את קינת אמו הוא אמר אני לא מבין בסדר עד עכשיו זה היה אצל רחל טוב זה חשבונות של אבא לא מתערב אבל עכשיו שרחל נפטרה למה אתה לא לוקח את המיטה שלך ומעביר את זה לאוהל, לאוהל לאה לאה היא, היא, היא האישה העיקרית נכון בלה וזלפה צדיקות קדושות עליונות אבל הן עדיין לא במדרגה של לאה ורחל על זה הקפיד ראובן מה עשה ראובן לקח את המיטה של יעקב אבינו והעביר את זה לאוהל של לאה ועל זה כתוב שהוא בלבל יצויי אביו לקחת את המיטה ויעקב אבינו היה לו צער גדול מאוד מהדבר הזה, היה הדבר הזה. אבל בוא נשאל את השאלה, ראובן, אוקיי, אתה עשית כזה דבר, עשית כזה דבר. אחרי הכל, איפה כבוד אבא? ומה אתה חושב, שיעקב אבינו לא יודע מה הוא עושה? איפה פה הייתה הטעות של ראובן? סתם קינה פשוטה, הוא סתם קינה בקינה פשוטה את קינת אמו? כתוב דבר נורא מאוד, זה לא היה בכלל כפשוטו. אלא ראובן הוא בסוד הראייה העליונה, הוא רואה דברים עליונים מאוד ראובן, וצדיקים שרואים דברים עליונים מאוד צריכים מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה בגלל שהם רואים כאלה דברים עליונים, מה הוא ראה? הוא ראה סודות של גאולה, קודם כל איפה הם היו? כל המקרה הזה איפה זה כתוב בתורה איפה זה היה? והיה תועלו עד מגדל עדר, אומר יונתן בן עוזיאל תרגום יונתן בן עוזיאל מה זה מגדל עתר? יונתן בן עוזיאל, התנא הגדול שפירש את התורה בלשון תרגום, הוא אומר ההוא עטרה, אותו המקום, עטרה זה מקום, ההוא עטרה, תעדית מלכה משיחה לאידגליה ולגאול את עם ישראל. מגדל עדר זה מקום גילוי משיח צדקנו שיגאל את כל עם ישראל. ראובן ידע שמגדל עדר זה המקום של הגילוי. וראובן ידע עוד דבר, שמה הסוד של הגאולה, שהבחינה של לאה ורחל התאחדו להיות אחד. אומר הזוהר הקדוש, בשעה שרחל נפטרה נשמט לאה ורחל יתאחדו להיות אחת זאת אומרת עוד סימן שהגאולה צריכה להיות עוד דבר של סימן של הגאולה יעקב כבר לא נקרא יעקב אלא איך הוא נקרא? ישראל ישראל זה על שם הגדלות של יעקב אבינו זה נקרא גדלות המוחים יש פה אומר ראובן את כל הסימנים של הגאולה מה אתה צריך להביא, לעשות כדי להביא את הגאולה? לעשות איחוד של ישראל עם לאה ורחל כתוב בקבלה שזה סוד האיכות, של הגאולה. ראובן אומר, הכל מוכן לקראת גאולה. אבא, מה אתה הולך עכשיו לבילה, למה אתה הולך לשפחה של... לשפחה? לא שהיא לא הייתה צדיקה, הייתה קדושה עליונה. אבל למה אתה לא הולך לאוהל לאול שלה ולעשות איחוד כזה שתביא את הגאולה? ולקח את המיטה של... ויעקב אבינו אמר, פה, פה המיטה. לקח יעקב אבינו את המיטה, ראובן לקח את המיטה, העביר את זה לאוהל של לאה. מה הייתה כוונתו? ש... שיעשה את האיחוד של הגאולה. על זה אמר לו יעקב אבינו פחס כמיים אל תותר. מה שאתה ראית, אתה חושב שאני לא ראיתי? אתה חושב שאני לא יודע את כל החשבונות האלה? אבל אני רואה מה שאתה גם לא רואה. אתה, זה ראובן, זה בסוד הדקות של מוחין דהימה. כמובן שוב פעם לפי בחינתו. תמיד מישהו בצד ההתלהבות חייב תמיד לשאול את הצדיק. היית צריך לשאול את יעקב אבינו. אבא אני לא מבין אבא אני רוצה לעשות איתך שיחת ברור אני לא מבין למה אתה לא מבין את הגאולה אז יעקב מבין היה מסביר לו מה היה אומר לו אומר רבנו אריה הקדוש דבר נורא הוא אומר כן הכל מוכן הכל מתאים יש עוד שתי נשמות שצריכות לבוא לעולם ועד שהן לא יבואו לא יכולה להיות גאולה איפה הנשמות האלה היו? אומר רבנו אריה הקדוש שתי הנשמות האלה כבר יצאו מהמקום של אוצר הנשמות היו כבר בדרך באותו לילה אם לא היה מבלבל את יצואי אביב יעקב היה צריך להיות עם בילה, בילה הייתה מתאברת, הייתה יולדת תאומים, היו 14 שבטים והיה יכולה, עכשיו, עכשיו העולם היה מוכן לגאולה. חסר את שתי הנשמות האלה. הנשמות האלה ירדו כבר, היו בדרך לעולם. אז זה, ככה כותב רבנו אריה הקדוש. הם היו כבר בנק, בעולם שנקרא עולם היצירה, היו כבר בדרך לפה. מה קרה? בלבל יצוי אביו, היה בלבול, לא יכולים לרדת לעולם. אומר, על זה אומר לו פחס כמים אל תותר. אבל שואל רבנו הרי קדוש טוב אז מה נעשה עם הנשמות האלה? מה קרה איתם? הם היו בדרך אי אפשר להחזיר מי שיצא לדרך כבר לא יכול להם להחזיר אותו אומר רבנו הרי קדוש הם היו צריכים לחכות היו צריכים לחכות חכות אין ברירה צריכים לחכות שאתה צריך להביא אותם לעולם מי הביא אותם לעולם? מנשה ואפרים כראובן ושמעון ליהם מה הכוונה? אומר רבנו הרי הקדוש מכיוון שיעקב אבינו לא יכל להביא את הנשמות האלה מיד יוסף שהוא ממשיך דרכו של יעקב אבינו הוא הוליד אותם וזה מנשה ואפרים זה שתי הנשמות האלה ואילו ראובן לא היה עושה את כל הבלבול הזה אז יעקב היה יולד אותם ובאמת היה יכול להביא את הגאולה לעולם כי היה חסר את הבחינה שלהם לכן כתוב יעקב אבינו אומר לי יוסף מנשה ואפרים כי ראובן ושמעון לי הם מה, מה זה לי הם? זה הבנים של יוסף כן עכשיו זה, הם נולדו אצלך הם היו צריכים להיות הנשמות שלי לכן יעקב ווי נותן את הבכורה ליוסף כי ראובן, כי מנשה ואפרים הם שבטים שימו לב השבטים זה הבנים של יעקב מנשה ואפרים זה הנכדים של יעקב למה יש שבט מנשה ושבט אפרים? כי בשורש הם היו מיועדים להיות באמת הבנים של יעקב ולא הנכדים של יעקב הכל היה מהבחינה הזאת אז זה היה הטעות של ראובן שוב ודאי שזה היה לשם שמיים ראובן צדיק גדול מאוד ובין כיוון את כל, כל, כל מעשיו לשם שמיים ועשה תשובה גדולה מאוד על הטעות הזאת שיה, שיעקב הוכיח אותו הוא עשה תשובה גדולה מאוד על הדבר הזה זה, זה, זה נקרא טעויות של צדיקים מאיפה זה נובע מהאור הגדול של מוחין דהימה של ההתלהבות שהם רוצים לתקן את העולם להביא את כל העולם לתיקונו ותמיד הניסיון פה זה להקשיב לצדיק, לצדיק שבדור עוד אומר רבנו אריה הקדוש עוד דבר אחד, וזה נסיים כבר ממש מאוחר, ואנחנו עוד מעט כבר בחצות, וזה זה כבר זה. אז אומר רבנו הרי הקדוש, כל השבטים באו בגלגול. כל השבטים באו בגלגול. למה? למה הם היו צריכים לבוא בגלגול? שבטי קא, קדושי עליון. אומר רבנו הרי הקדוש, כדי לתקן את עוון מכירת יוסף. בגלל עוון מכירת יוסף, כולם היו צריכים לבוא בגלגול. כל השבטים. גם ראובן, גם שמעון, גם יוסף, כולם באו בגלגול. כי יוסף, ליוסף גם כן היה איזה אחריות בזה שהם מכרו אותו ככה כתוב בספרים הקדושים לכן כולם באו בגלגול אומר רבי נאורי הקדוש ראובן במי הוא התגלגל ראובן? מי היה הגלגול של ראובן? אומר רבי אליעזר הגדול רבי אליעזר בן אורקנוס שימו לב מי זה רבי, אליער, רבי אליעזר בן אורקנוס? הוא רואה מה שאף חכם בדור לא רואה רבי אליעזר הגדול ראה מה שאף אחד מהחכמים לא ראה לכן הייתה עליו כזאת מחלוקת לא מצעד שלא הבין היה חולק רבי אליעזר הגדול היה כל כך גדול שחכמי הדור לא השיגו ולא הבינו בו והוא עבר עשה את הכל על פי התורה ויש שם את המחלוקת הידועה מה הייתה המחלוקת? המחלוקת הייתה היה תנור בגמרא במסכת בבא מציע דף נ"ט הגמרא שם מספרת יש תנור התנור הזה בנוי חוליות חוליות איך זה בנוי? חוליית אבן חוליית חול חול שהיה מוצק אבן חול אבן חול התנור הזה איך הוא נקרא התנור הזה? תנורו של אכנאי, אכנאי זה נחש, למה זה נקרא תנורו של אכנאי? כי זה היה מסובב, האכנאי זה היה נחש שהיה מסתובב, היה מסתובב וחונק, אז ככה תנור היה נקרא על שם, על שם הנחש, היה מחלוקת האם התנור הזה בדיני טומאה וטהרה הוא טהור או לא טהור, למה, למה השאלה פה? מכיוון שהוא עשוי בצורה כזאת לא רגילה, לא שגרתית, היה ספק, היה, רבי אליעזר הגדול לא ויתר, הוא אומר טהור, וכל החכמים אמרו טמא ורבי אליעזר לא ויתר להם כל היום. על זה שהוא לא התבטא לחכמים, על זה נידו את, את רבי אליעזר הגדול. מה, מה, מה לא השיגו? מה הם לא השיגו? הם לא השיגו שרבי אליעזר הגדול רואה את הסוד של הגאולה. מה הוא אמר? אני כבר רואה איך שהאחנאי, הנחש, כבר מתארים את הנחש. איך כבר כל העולם מגיע לטהרה של הנחש. החכמים שלא ראו את הראייה שלו, הם אמרו לא, יש עוד נחש בעולם והוא טמא. רבי אליעזר שהיה גלגול של ראובן הוא עושה כל הזמן בראיית הגאולה בראייה של הגאולה אכן כתוב שנידו אותו אבל שמעו יום אחד הסיפור הזה פטירתו של רבי אליעזר הגדול מופיע בשני מקומות מקום אחד בגמרא בסנהדרין דף ס"ח מקום שני בזוהר הקדוש פרשת וירא שם מסופר מה היה בסיפור פטירתו של רבי אליעזר הגדול שמעו חכמים שרבי אליעזר חלב המחלה הבינו שזה מתקרב זמן פטירתו אמרו כל החכמים נלך לבקר אותו להתיר לו את הנידוי ולכבד אותו אחרי הכל זה קודש הקודשים רבי אליעזר שלא יעזוב ככה את העולם עם פירוד מאיתנו נכנסו אצלו חכמי ישראל ככה כתוב בגמרא ובזוהר אמר להם רבי אליעזר איפה הייתם עד היום איפה הייתם עד היום אז כל אחד אמר תירוץ וענה רבי אליעזר הגדול לרבי עקיבא שגם כן נכנס לבקר אותו הוא היה, לפני זה היה רבו אמר לו, ואתה עקיבא איפה היית? אמר לו, עסקתי בלימוד התורה, זה באמת היה נכון, אבל אך כתוב שבאמת הוא לא היה לו נעים להגיד לו בגלל הנידוי, לא באתי אליך. אמר לו רבי אליעזר הגדול, ושלך תהיה קשה משל כולם. מיטתך תהיה קשה משל כולם. למה? למה שלך תהיה קשה? הוא אומר, אם אתה היית בא אליי, אתה יודע כמה תורה אני הייתי יכול ללמד אותך? אתה יודע איזה תיקונים היינו עושים בכל העולמות אם היית בא ללמוד אצלי תורה? למה לא באת אצלי? אתה ביטלת איחודים ותיקונים נוראים מאוד, לכן תצטרך לעבור את המיטה הקשה הזאת. שמע את זה רבי עקיבא, אמר לרבי אליעזר הגדול, רבי ומורי למדני, זה השעות האחרונות למדני, כי רבי אליעזר אמר להם, למה אני דומה? לשפורפרת מלאה דיו, ואתם פעם אחת התבלתם את המכחול, פעם אחת התבלתם בזה, ואיפה כל השפורפרת? ועכשיו שאני נפטר מן העולם. כל החוכמה וכל הסודות שאני רציתי ללמד אתכם הכל עולה לשמיים זה הכל נעלם שמע את זה רבי עקיבא התחיל לבכות אמר לו רבי הוא מורי למדני אמר לו מיד הוא התחיל ללמד אותו ירדה אש מן השמיים והקיפה את רבי אליעזר ורבי עקיבא וכל החכמים היו מחוץ לאש אמר אזור הקדוש הבינו החכמים שאין להם רשות להישאר שם יצאו החוצה נשאר רבי עקיבא זה היה, היה ביום שישי לפני הצהריים ש... נשאר רבי עקיבא רק עם רבי אליעזר והתחיל ללמד אותו סודות נוראים אומר שם הזור הקדוש שבהתחלה הוא לימד אותו שלוש מאות הלכות בשדה קישואים מישהו שמע פעם שדה קישואים שלוש מאות הלכות לימד אותו את כל הסודות של העבודה זרה והכישופים שיש ברמזים של שדה קישואים אחר כך הוא אמר לו אחר כך הוא אמר הוא לו, ועכשיו אני אתחיל ללמד אותך סודות של שיר השירים לימד אותו לא זוכר בדיוק את המספר כמה מאות סודות בשיר השירים כבר הגיע אחר הצהריים עוד מעט השבת ועיני רבי עקיבא זולגות דמעות אומר הזוהר הקדוש בלשון הזאת עד שלא יכל לסבול רבי עקיבא את גודל האור שיורד פה הוא לא יכל אמר לו מורי ורבי אני לא יכול אני חייב ללכת יש לי ריבוי אור אני לא יכול כבר זהו זה, אני כבר לא יכול להכיל את הסודות הנוראים האלה עד שהגיעו לפסוק שמחוני בעשישות רבנו לי בתפוחים הוא רצה להתחיל לפרש לו את הפסוק הזה רבי אליעזר רבי עקיבא אמר לו רבי עקיבא זהו לא יכול אני חייב, אני חייב לצאת אני חייב קצת להוריד את האורות הגדולים האלה אז אמר לו רבי אליעזר בסדר יצא רבי עקיבא נכנסו אצלו חכמי ישראל רבי עקיבא הלך הביתה במוצאי שבת הוא בא לחזור אליו אז כבר, הוא, הוא כבר הגיע להלוויה של רבי אליעזר הגדול אבל מספר הזוהר הקדוש והגמרא מספרים שנכנסו אצלו חכמי ישראל ומה עשו התחילו לשאול אותו את כל השאלות שהם לא יודעים ורק הוא יודע שאלות בהלכה שאלות בפשט ושאלו אותו היו הרבה שאלות בטומאה וטהרה שאף אחד בדור לא ידע התחילו לשאול אותו במהירות להספיק להספיק, להספיק להספיק לדעת את ההלכה ורבי אליעזר ענה להם על כל השאלות רבי אליעזר הגיע הגיעו לשאלה שאלה, וה... שאלה בדיני טומאה וטהרה שאלו אותו סנדל נעל על גבי העימום זה טמא או טהור נסביר קצת מה השאלה כלי שנגמרה מלאכתו הוא נקרא כלי שיכול לקבל טומאה. כלי לפני שנגמרה מלאכתו הוא לא יכול לקבל טומאה. הס, הסנדלר עשה שלושת רבעי נעל, תשעים אחוז נעל, הסנדל הזה עדיין לא שלם הוא לא יכול לקבל טומאה. זה הלכות עמו וטהרה. אז הוא נקרא טהור. אבל אם, אם הסנדלר גמר את הנעל הכלי כבר שלם, הכלי כבר יכול... בדיני טומאה וטהרה הוא כבר יכול לקבל טומאה. היה ספק לחכמים מה הדין של סנדל על גבי האימום, מה הכוונה? מה היה הספק שלהם? הסנ... האימום זה דפוס מתכת, הכוונה זה המוט הזה, מי שזוכר פעם היה את זה עוד, היו רואים לפני כמה עשרות שנים, היו רואים את הדבר הזה. זה מתכת עם בליטה והסנדלר היה מרכיב את האור, מלביש את האור על גבי זה ותופר את הנעל על גבי האימום. אז האימום זה הכלי בעצם שהסנדלר עושה את הנעל. אמרו לו, הסנדלר גמר את הנעל, הנעל גמורה. אבל הוא עוד לא הוריד את זה מעל גבי האימום. שאלו אותו, כבוד הרב, רבי אליעזר, זה טמא או טהור הנעל הזאתי. למה? לכאורה גמרת. נכון, גמרתי, אבל צריך עוד פעולה אחת להוריד את זה מעל גבי האימום. לא הורדנו את זה מעל גבי האימום. שאלו אותו, כבוד הרב, טמא או טהור? אמר להם טהור ויצא נשמתו בטהרה. ככה כתוב בגמרא. השאלה האחרונה ששאלו את רבי אליעזר זה הנעל על גבי האימום, טמא או טהור, אמר להם טהור נפטר, יצא נשמתו בטהרה. אנחנו יודעים שהגמרא והזוהר, נכון, יש פשט, והדברים לא יוצאים מידי פשוטם, יש פה פשט, אבל הכל זה גם סודות. אז הם שאלו אותו סוד מאוד גדול. יש בכל השאלה הזאת האחרונה שרבי אליעזר ענה, שאלו אותו סוד מאוד גדול. הם אמרו לו, סוד הנעליים זה טמא אותו, מה זה הנעליים? הנעליים זה העבודה של איזה דור? עקבתא דמשיחא, לכן אנחנו נקראים העקביים, שאנחנו צריכים לתקן, כתוב בספרי המקובלים, אנחנו צריכים לתקן מנהלים לשכינה. מה הכוונה מנהלים לשכינה? ההנהגה של הדור שלנו זה הסתרת פנים, העקביים זה נקרא הסתרת פנים. אנחנו צריכים לעשות לשכינה לבושים, מנהלים. ומה זה המנהלים? איך עושים את זה? שעובר עלינו כל מה שעובר לנו ואנחנו מתחזקים באמונה ולהתקרב לקדוש ברוך הוא, בזה אנחנו עושים את הנעליים לשכינה. שאלו אותו חכמים, אמרו לו, אנחנו יודעים, אתה רואה מקצה העולם ועד קצהו, מה יהיה בדור האחרון, יצליחו לעשות בטהרה נעליים לשכינה או לא? אבל הם אמרו לו על גבי האימום, אמר להם, אם זה על גבי האימום זה טהור, למה דווקא על גבי האימום זה טהור, בפנימיות של הדבר, אימום זה גימטריה בדיוק אומן, הם שאלו אותו, תגיד, שכל הנשמות שיעסקו בתיקון המנהלים ויגיעו לאומן, זה יהיה טהור או טמא? הוא אמר להם אם זה יגיע לאומן הכל טהור <laughs> וזה יצא דשוותו בטהרה של רבי אליעזר הגדול זה אמרנו על דרך האפשר את הפירוש הזה שזה קרה באומן אבל ודאי שהם שאלו אותו שאלות באמת על כל ענייני התיקונים של הדור האחרון והוא אמר להם אמר להם, הכל קדוש הכל טהור נגמור את, בעזרת השם שכל העולם הזה נצא ממנו בקדושה ובטהרה ונביא את הגאולה בקדושה ובטהרה עכשיו רק לפני עוד, עוד ממש שלושים שניות הקשבה יש בעזרת השם אנחנו רוצים להודיע הודעה בהתייעצות בהכוונה של הרב של הרב ברלנד שליטה יש בעזרת השם ביסוד שביסוד תיקון לזיווגים ולפקידת עקרות את התאריך הזה הרב קבע שזה יהיה ביסוד שביסוד התיקון הזה זה תיקון ש... בעזרת השם יהיה לפחות אולי יותר אבל מניין של תלמידי חכמים מקובלים שיעשו את התיקון הזה אנחנו גם נשתתף בדבר הזה ויש פה סדר שלם של לימוד של תפילה כל מי שירצה לבוא יכול לבוא ולהשתתף בתיקון הזה אנחנו נגיד בדיוק אנחנו יכולים להגיד עכשיו את הכתובת את הזמן והרב גם חיבר תפילה מיוחדת ل... לזה. חוץ מהתיקון עצמו יש לנו גם את התפילה המיוחדת שהרב דיבר על זה אפשר גם לשמוע את הדברים של הרב בקו הרב דיבר על זה מאוד מאוד חזק הוא אמר שהרבה הרבה עניינים של גאולה תלויים בעניין של, הז... של הזיווגים והוא דחף מאוד את, ה... את, ה... את הנקודה הזאת רוב הכסף שנאסף הולך בשביל הרב זה לכן כל מי שגם תורם פה וזה פדיון זה פדיון לכל, לכל, לכל המצב לכל המצב של הרב. אז התיקון הזה יעשה ב, ביסוד שביסוד, זה יוצא כו אייר, היום אנחנו נמצאים, מה אנחנו, ו? זין באייר? משהו כזה? זאת אומרת זה עוד שלושה שבועות בערך, זה ביום היסוד שביסוד, שזה יום מאוד קדוש, זה התיקון, תוכלו לשמוע פרטים, זה יהיה בבית כנסת שנקרא תקוות שמעון בירושלים, ברחוב דניאל 17. ברחוב דניאל, דניאל 17 בשכונת מוסררה בירושלים יש שם בית כנסת גדול תקוות שמעון זה כל מי שרוצה לבוא להשתתף בזה מוזמן בשמחה לבוא להשתתף בזה זה בערך יהיה בין שלוש לארבע שעות התיקון לא צריך לצום התיקון הזה לא דורש תענית אין, אין צורך לצום וזה יוצא יום שני בשבוע משלוש בערך לאחרונה עד שש וחצי אחר מכן יהיה מנחה זה, אני מכיר אישית את התלמידי חכמים שעושים את זה, מכיר אותם זה תלמידי חכמים ברוך השם מאוד מאוד ירי שמיים שיושבים כל לילה ועמלים מאוד בלימוד פנימיות, פנימיות התורה והרב למעשה איתנו ודוחף את כל העניין הזה. אז לכן כל מי שרוצה להשתתף בזה אפשר לברר את כל הפרטים דרך המשרד, יש את הטלפון 02 וכן הלאה, יש את זה על כל הדיסקים זה העניין שזה כמו שאמרנו זה זיווגים ופקידת פקידת הכבוד